שאתם יכולים לראות, בתוך הסככה הזאת יש רכב טויוטה קורולה ששייך שנחטף מישראל, ובתוך הרכב הזה יש מלא ממצאים, יש כתמי דם שאספו, ניתן לראות אותם בכל מיני מקומות, וכמובן ממצאים נוספים. בצד השני נמצא גם רכב טויוטה של מחבלים שיש בו וסטים וציוד לחימה. סממן דם? אתה עושה... תאם מה זה? זיהוי ישראלי, סממנים של דם, ברכב ישראלי. לא מפסיקים. כל מי שמדבר על להפסיק, אין. לא מפסיקים. מלחמה נמשכת עד הסוף. עד הסוף. עד שגומרים אותם. לא פחות מזה. ואני יודע שעזבתם משפחות ושהמשפחות תומכות, זה דבר אדיר. וזה הכוח, זה המפתח לניצחון. כבר השארנו פה שני חברים שלנו. אני יודע, לא מעט. וחברים יקרים. בשביל אנחנו ממשיכים. הצבא היא להמשיך. תודה רבה. תודה לך. תודה. תודה לך. תודה לך. איפה המפקד? מח"ט. תודה לך. תודה. חשוב מאוד ומאוד חזק מאוד. מאוד חזק. וחשוב שידעו שאנחנו, בכל מקום שתגיד לנו, ננצח. לא ליד, לא בערך. עד הסוף. עד הסוף. ננצח. תודה יהודה. תודה רבה. תודה לכם. תודה.